שלום לאורי משיח, יוצר הסרט תיבת גוף. ספר לי קצת על הסרט. תיבת גוף זה סרט שלמעשה מז'אנר סרטי המלחמה. הוא עוסק בהלם קרב ופוסט טראומה. כאשר לתוך הדבר הזה הכנסתי עוד כל מיני נושאים שקשורים אלינו פה לישראל, דברים שקשורים לציונות, לאומיות וצבא, ואיתו גם הנושא הזה של גבריות ומצ'ואיזם. הסרט למעשה, ככה, התחלתי לגלגל את הרעיון לסיפור, לתסריט שכתבתי, אחרי מלחמת לבנון השנייה, ב-2006. למעשה זו מלחמה ראשונה שחוויתי אותה כאדם בוגר, ובאמת בשבועיים הראשונים של המלחמה הזאת, הייתה התחושה הזאת שגדלנו עליה, שהנה אנחנו הולכים לנצח, וכל הסלוגנים האלה אנחנו ניצחנו, ו... אחרי שבועיים, פתאום אתה מבין שדברים הם קצת אחרת ממה שגדלת עליו. ופתאום התחילו לעלות בי שאלות, שאלות שקשורות באמת לקיום שלנו כאן ולכל הנושאים האלה שהעליתי. כן. למעשה, מכל החוויה הזאת של המלחמה, מלחמת לבנון השנייה, הדבר שתפס אותי באמת זה התמונות של אותם חיילים פצועים. וכשאני אומר פצועים, אני מדבר על אותם חיילים שלקו בהלם קרב. שזה אותם פציעות שדווקא לא רואים פיזית, אבל הן צלקות נפשיות, פנימיות. וזה מה שבאמת ככה תפס אותי וסקרן אותי. אותי כיוצר קולנוע, אני באמת אוהב לעסוק בדמויות שהן, בגיבורים שהן אנטי-גיבורים למעשה. אנטי-גיבורים בעולם ריאליסטי. שבאמת זה החומר הקשה שדווקא לא נוגעים בו, אולי גם בקולנוע, אבל גם בחיים האמיתיים שלנו. כי באמת המקום הזה של גברים בדרך כלל לא נוטים להודות בזה שיש להם אלם קרב, פוסט טראומה, וזה באמת בא מהמקום הזה של התרבות הביטחוניסטית, המצ'ואיסטית הזו שאנחנו חיים בה בישראל. ובואו נחזור לשם, תיבת גוף. תיבת גוף למעשה יש לו כמה משמעויות, באמת. כאשר המשמעות הראשונה זה תיבת פנדורה, שמכילה בתוכה המון סודות, המון רגשות ותחושות. ובמשמעות הנוספת, זה משמעות שבאמת מתגלה לאורך כל הסרט, גיבור הסרט הוא בן אדם שחי באזור מבודד, שהוא התנתק מהעולם החיצון, עובד עם תיבות עץ, עם לוחות עץ. ובאמת תיבת עץ הזאת מקבלת בהמשך משמעויות של חיים ומוות. הסרט נולד בעקבות חוויות אישיות שאתה עברת, אתה בעצמך? למעשה, אני לא הייתי בשדה הקרב, אבל חוויה מכוננת כן הייתה לי. זכור לי שבאמת אחד הדברים במלחמה הזאת היה... בניגוד למלחמות קודמות בישראל, באמת פתאום היה כזה ניתוק. הצפון שם, אנחנו כאן, ולא הבנו את המשמעות. הכל עבר דרך הטלוויזיה, כמו כן. איזה מופע ספקטקולר. אז איך עושים תחקיר באמת לסרט כזה? שאתה פה ו... זהו, זה לא פשוט להגיע לחיילים שלקו בהלם קרב. שוב, מהמקום המאוד מצ'ואיסטי הזה שלהם, כן. שקשה להם להודות בו. אבל בעזרת ארגון נטל, כן. שנותן באמת מענה לאותם חיילים, גם נעזרתי בפסיכולוגים מהארגון, כן. והם הפנו אותי באמת לחיילים שהם... ושמעתי שמסתתר סיפור יפה מאחורי פסקול הסרט, נכון? אמת, כן. את המוזיקה לסרט כתב המוזיקאי קובי ויטמן. ובדיוק לפני 10 שנים קובי לחם בשירות מילואים בצו 8, גויס לחומת מגן. והוא עצמו בדיוק לקה בהלם קרב ופוסט טראומה. בעקבות החוויות שהוא עבר, הוא כתב אופרת רוק, שנקראת מלחמה אופרת רוק. והיא עלתה בתיאטרון צוותא, והיא רצה עד היום, בדיוק... לפני כמה ימים היה מופע עשור בעקבות 10 שנים למבצע חומת מגן. כמה חודשים אחרי שהתחלתי לכתוב את התסריט, נחשפתי באמת לאותה אופרת רוק. כן. וברגע הראשון הרגשתי שקובי הוא הבן אדם הנכון שיבין וידע איך לגעת באמת בנושא הזה של אלם קרב. כי זה באמת קשה להראות דרך קולנוע את התחושות האלה ואת הדברים הפנימיים.
טוב, אורי, אני קודם כל בהצלחה. תודה רבה. מאוד מחכה ומצפה לראות את הסרט. אתה בן אדם מרגש. תודה רבה לך. רוב, תודה. והגענו לסוף התוכנית, ואני רוצה להודות לכם בבית שצפיתם, ולכל האורחים שהיו כאן היום. אני מזכירה לכם שאנחנו כל הזמן זמינים לשאלות שלכם באתר שלנו בננה 10 ובדף הפייסבוק שלנו. מחר, יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ופעולות האיבה, וגם אחרתיים, יום העצמאות, לא תשודר תוכנית. אנחנו נשוב אליכם עם תוכנית חדשה ביום שישי הקרוב. להתראות.